אוקיי, זה קורה, אני לא מאמינה שזה קורה, אבל הגיע הזמן, הגיע הזמן. בגדול, בגלל שבאינסטגרם הכל הפך להיות באנגלית, קיבלתי המון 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 הודעות שמתגעגעים אליי. יו, הצמידים עושים עלי רעש. מתגעגעים אליי, מתגעגעים לסרטונים שלי ביוטיוב, מתגעגעים לאיפור. אני אגיד לכם את האמת, אני מאוד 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 לא מרגישה בנוח. סיטואציה מאוד מאוד מוזרה בשבילי כרגע. כאילו לשבת פה ולהתאפר ולעשות את זה, זה מרגיש לי מנותק ברמות. אבל אני עושה את זה. אני עושה את זה כי יש ביקוש וכי אני מרגישה שאני צריכה להכריח את עצמי לעשות את זה. כי אם אני לא אעשה את זה, זה בחיים לא יקרה. לא יודעת, אני זורמת, בגדול אני זורמת כרגע. לא ניקיתי את המברשות איפור שלי כבר מעל חודש. בגדול אני מתאפרת הכי קליל יומיומי כזה היום. הייתי צריכה להנדס את החדר, כי שיניתי את כל החדר שלי, כי עכשיו החדר ערוך יותר לפודקאסט וכאלה. כי כמו שראיתם, אני התחלתי להשקיע בפודקאסט. אוקיי, אני שמה קונטור ואני שמה קונסילר ואנחנו נמשיך. טוב, אז בגדול, מי שכן הייתה פה בפודקאסט, כי אני שונאת להגיד פודקאסט בעברית, פודקאסט. עוד יותר מוזר לי עכשיו, כי בגלל שאני באמת עושה מלא תוכן עכשיו עוד פעם באנגלית, זה כאילו מוזר לי פתאום העברית הזה, באמת מוזר. אוקיי, אז מי שכן ראתה את הפודקאסט, אתם יודעות ש... לא יודעת, לדבר בשון זכר או נקבה? נראה לי נקבה, כי אנחנו בסרטון איפור, אז אנחנו נדבר בשון נקבה. אז נראה לי שאתם יודעות שאני ממש ממש בהתלבטויות לגבי ההמשך. זה לא חדש, זה משהו שכבר לפחות שנתיים אני, כמו שאתם יודעים, לא כל כך יודעת לגבי המשך הדרך ולאן החיים שלי הובילו אותי. החיים שלי הובילו אותי לעסוק באיפור ביוטיוב, אבל מעולם לא כיוונתי לשם, זה כי זה קרה, וזה היה מדהים, ואני מאוד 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 נהניתי מזה. יואו, זה הולך לשגע אותנו, הצמידים. אני אוריד אחד. אז כאילו החיים שלי הובילו אותי לזה, ומאוד מאוד מאוד נהניתי, כמו שאתם יודעים, אבל כאילו הרגשתי כבר אמרתי לכם, אתם יודעים, הפסקתי עם יוטיוב, ואז התגעגעתי ליוטיוב, וכאילו, זה די ברור שאני לא סגורה על עצמי, ואני לא באמת יודעת מה אני רוצה לעשות עם עצמי בחיים. בזמן האחרון, כאילו מאז המלחמה, אני כן חושבת שהחיים שלי הולכים להוביל אותי באמת לתחום הרבה יותר ציוני, נקרא לזה, אני לא יודעת בדיוק מה זה אומר, אם זה אומר עמותה, אם זה אומר משהו ממשלתי, אם זה אומר פשוט לעשות את זה באופן עצמאי כזה ברשת, אני באמת לא יודעת. אני יודעת שהפריים היום זה לא כמו שאתם רגילים והכל נורא נורא מוזר, אבל באמת, you gotta bear with me, כי זה מה שהיה. זה כאילו היה או זה או שלא יהיה סרטון היום, אז זה זה. אז בגלל שאני כאילו ממש ממש בהתלבטויות וזה, אז לא ידעתי אם כן לעלות סרטון איפור, לא לעלות סרטון איפור, אבל בגלל שבאמת אני רואה שיש ביקוש ואנשים כן רוצים, ואנשים כאילו קצת רוצים לברוח מהמציאות עוד פעם, אני מקבלת המון הודעות שאנשים רושמים לי שכאילו חבל שאין ולוג מסה שנה, כי כאילו זה כן היה עוזר להם כזה קצת להתנתק מהמציאות, אבל אני לא מרגישה שאני הייתי יכולה באמת לעשות ולוג מס, כי א', אני לא שמחה, בית, אני לא באמת עושה כלום חוץ מלצלם תוכן וללכת להתראיין. כן, כמו שאתם יודעים, בדודה שלי אגם חטופה, ואני ככה ממש עובדת בזה ועוזרת להורים שלה בכל מה שקשור לתקשורת. אז אני ממש פעילה ממש, וכמו שאתם יודעים, אני גם ממש פעילה באינסטגרם עם הסברה. והתחלתי כן לעלות יותר לטיק טוק, כי נראה לי שהבנתי איזה סרטונים לא הולכים למחוק לי בטיק טוק, אבל לא כזה בטוח, אני עדיין מנסה ללמוד את זה. אבל בגלל זה כאילו כל הסיטואציה פה כרגע נורא מוזרה לי. עכשיו אני כן מתאפרת כל יום, כאילו במיוחד בגלל שאני מצטלמת ומתראיינת, אני כן בתקופה הזאת
ממש מתאפרת כל יום, ואני כן יכולה להגיד לכם שלהתאפר מאוד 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 עוזר. אני שמה לב שאני כאילו, אני ממש לא בפריים, אני צריכה להוריד, רגע, אני אוריד טיפה את המצלמה. אז אני כן מתאפרת כל יום וזה, אז כאילו באיזשהו שלב, כאילו אמרתי, יאללה, אני מתאפרת היום, אז למה שאני פשוט לא אעשה את זה יחד איתכם במצלמה? לגבי המותג, אני רוצה, כן, לספר לכם ולעדכן אתכם פה, כי זה מרגיש לי רלוונטי לעשות את זה בסרטון איפור בערוץ היוטיוב שלי. זה פשוט מרגיש לי לא רלוונטי לעשות את העדכונים האלה בכלל באינסטגרם. אז יש לי מוצר חדש שאתם יודעים, אתם יודעים שדיברתי על מוצרים נוזליים, סמקים וקונטור והיילייט וכל זה, וכאילו אתם כבר יודעים שזה אמור לצאת, כי סיפרתי על זה כבר מלא בשנתיים האחרונות, לא, שנה האחרונה סיפרתי לכם. וזה היה כבר אמור לצאת, זה ממש היה אמור לצאת בסוף החגים, ובגלל הכל, אז הכל כזה נדחה, ובכל מקרה אני ממש בהתלבטות מתי כן להשיק את זה. אני עוד לא יודעת אם זה מתאים, אם זה רלוונטי. בלגן, בלגן, בלגן. באמת, אני לא יודעת מה הולך להיות עם המותג שלי. באמת אני אומרת לכם, אין לי מושג. אני הולכת בסרטון הזה להשתמש בסמפלים של גוונים עתידיים שהיו אמורים לצאת, אבל אני לא יודעת אם הם ייצאו בכלל, אבל אני משתמשת בהם ביום יום שלי, אז אני אשתמש בהם עכשיו. אבל באמת בגלל שאין לי מושג, אין לי מושג אם אני רוצה להמשיך עם העולם הזה, עם הכיוון הזה, או... זה באמת לא ברור כל כך כרגע. אני אספר לכם בשלב הזה שכן היו מלא מוצרים שהיו בדרך. כבר פיתחתי ליין שלם של טיפוח בקוריאה שכרגע נראה שאני הולכת, כאילו אני לא יודעת אם לוותר, נראה לי שאני לא הולכת להוציא אותם, לפחות לא בזמן הקרוב, עד שלפחות אני לא בטוחה ב-100% לגבי העתיד. אז זה כנראה לא הולך לקרות. להראות לכם את הפודרה, תקשיבו, עשיתי פודרה מדהימה, היא לא הולכת לצאת, איזה מבאס. אז היה אמור לצאת פודרות בחמישה גוונים, בהיר, כהה, שקוף, סגול וצהוב. זה הגוון הסגול, וזאת האריזה שבעצם הייתה באמת באמת מהפכנית, וכאילו מסובבים את זה והפודרה כאילו נכנסת לכאן, ואז הסגול זה בעצם להערות. פודרה באמת באמת מטורפת, שהיא הייתה, שהיא כאילו מכילה בתוכה גם ניאצינמיד וכל מיני רכיבים טובים לאור. ייצרתי כאלה דברים טובים שאני רוצה לפחות שתדעו שכאילו עבדתי עליהם, שתדעו שלפחות באמת עשיתי משהו בשנה האחרונה. היה כבר מייקאפ גמור, מייקאפ כבר היה מוכן עם גוונים, עם הכל. היו כבר 10 גוונים, וזה גם היה אמור לצאת כזה מתישהו בחצי שנה הקרובה, אבל כרגע זה לא יקרה. אני קצת הולכת כזה עם הלב שלי כרגע, אני ממש מנסה להקשיב ללב שלי ומה הלב שלי רוצה או לא רוצה. כרגע הלב שלי אומר לא, לא להמשיך עם זה, כי אני מרגישה שהחיים כאילו מושכים אותי לאיזשהו כיוון אחר שכבר ראיתי שם, ואני פשוט מרגישה שאני צריכה לחזור לשם. תראו, זה פודרה מטורפת. איזה מבאס. Oh man, I'm sorry, אני ממש מדכאת אתכם. יאללה, בואו לא נדכא אתכם בסרטון הזה. מה עוד אני יכולה לספר לכם? איך עוד אני יכולה לבאס אתכם היום? בואו נספר לכם שגם פיתחתי גם אייליינר טוש שחור, נוזלי, מדהים. אתם לא תזכו להכיר אותו. הייתי בשלבים כאילו באמצע של קונסילר. קונסילר זה באמת היה המוצר הכי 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 קשה מבחינתי לפתח. אז כאילו עשינו כל מיני גרסות, אבל זה לא היה מספיק טוב לי, וזה לא היה גמור ומוכן, כבר הייתי כזה באמצע. הייתי כזה בתחילת הדרך של מוצרי גבות. איך עוד אני יכולה לבאס אתכם? אבל מה שכן, אני כן יכולה להגיד לכם שיש מבצעים ממש טובים כאילו באתר. כן יש, מה אני כן יכולה להגיד לכם? הסמקים הנוזליים, לא ספציפית הגוון הזה, אבל גוונים אחרים, כן ייצאו, אז זה כן הולך לצאת. אני אספר לכם כבר את השם של
סדרה, קוראים לזה The Cheeky Devils, גוונים של highlight, של contour ושל סומק, ובעצם אני התחלתי עם 6 גוונים, ואז אמרתי שבהמשך, כאילו כבר התחלתי לעבוד על הגווני המשך, זאת אומרת אלה כבר היו הגווני המשך של השקה שנייה, שזה כנראה לא יקרה, אבל את השקה הראשונית בעצם המוצרים כאילו מוכנים, אז כן, אני הולכת להשיק אותם, הם ממש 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 טובים, באמת, הם כל כך טובים. ואני יכולה להגיד לכם, פיתח, כאילו אתם יודעים, אני לא יודעת אם אתם יודעים בעצם, או שכן, אמרתי, לא אמרתי, כן, על המגבת הזאת שראיתם כאילו בסרטונים שלי, זה היה משהו שהיה אמור לצאת גם יחד עם הטיפוח, אבל זה גם לא יתקרה. זה מבאסת אני. אבל מה שכן, יש כמה מברשות חדשות שפיתחתי, שעל זה שילמתי כבר כאילו על הפיתוח ועל המקדמה, אז באיזשהו שלב אמרתי יאללה, כאילו, את זה כאילו חבל, ובאמת הן מברשות טובות, חלק מהם הם פה, נגיד זה אחד מהם, אבל אני להציג לכם אותם עכשיו, לא נראה לי, זה לא נראה לי מתאים, זה פשוט באמת מוזר לי לשבת פה ודבר לי פה. ועל המוצרים שלי. קשה לי, אני ממש לוקחת את ה... אופה, הודעה. אני ממש לוקחת את ה... את ה... את התקופה הזאת, כאילו, ממש... ממש קשה. כאילו, אני יודעת שזה קשה לכולם. אני רואה שיש, נגיד, כל מיני משפיעניות וזה, וזה לא שאני שופטת, כי כל דבר פוגש כל אחד אחרת. אבל אני רואה שיש משפיעניות וכאלה שכבר... חזרו לפרסם מוצרים, וטסות לחול, ונהנות מהחיים, ולי קשה, אני מודע, אני קשה לי עם זה, לא שאני שופטת אותם, אבל אני לא מרגישה מוכנה לזה, וכאילו כרגע אני באמת בשלב כזה, שפשוט אני אומרת, אני מקשיבה ללב שלי, ואיך אני יודעת שזה באמת משפיע עליי? כי יש לי סיוטים בלילה, לפני יומיים, קודם כל יש לי פריחה על כל הצוואר שלי, בטר באינסטגרם ראיתם, היה לי דלקת בעין, אני חושבת שזה גם היה קשור לסטרס, ושלשום בלילה היה לי באמת, באמת, וואו, אתם חייבים לשמוע. אז חלמתי בלילה שיש מחבלים, ושאני מנסה להציל את עצמי ואת אימנואל, ואני שומעת כאילו הזקות וזה, עכשיו, תוך כדי שינה, אני מתעוררת, אני קמה מהמיטה, עידן אומר לי כזה, ואני כאילו תוך כדי שינה, אני באמת לא כאילו, זה היה מתוך החלום, עכשיו מה שכן, למחרת שהוא שאל אותי על זה, זכרתי שזה קרה, אז כאילו כן הייתי הרע, אבל זה היה ממש מתוך החלום, אז הוא אומר לי כזה, מה את עושה? ואז אני אומרת לו, אתה לא שומע את ההזקה? ואז הוא אומר לי, לא, ואני אומרת לו, יש הזקה, ואז הוא אומר לי, לאן את הולכת? ואני יוצאת מהחדר, ואני אומרת לו, יש הזקה, צריך להציל את הילדים, משהו עזוי, ואז פתאום הוא אומר לי אין הזקה, ואז אני כאילו נעמדת ואני עושה כזה, אין הזקה, חוזרת למיטה, חוזרת לישון, משהו מוזר, אבל באמת היה לי סיוט נורא, ולמחרת אחרי הסיוט הזה, כנראה שהגוף שלי היה בכל כך הרבה סטרס בלילה תוך כדי שינה, שפתאום הרגשתי שנתפס לי כל שריר החזה והשכמות והצוואר ואני כל כך תפוסה, ואני אחת שכשמשהו משפיע עליי על הנפש, אני ישר מרגישה את זה בגוף, ישר, תמיד זה הולך איתי ביחד. ברונזר. אני כבר משתמשת במברשת החדשה, קוראים לה The Powder Puff, והיא בעיקרון לפודרה, אבל אני משתמשת בה היום לזה. איזה מוזר לי, אני כאילו, זה כל כך לא אני, נכון? מה שקורה בסרטון הזה. אני כאילו ממש רציתי... לשבת ולשמח אתכם, ואני מרגישה שאני לא מצליחה, לא מסוגלת. טוב, אז אני אשתף אתכם שבאמת אני רוצה שהתוכן שלי יהיה הרבה יותר ארץ ישראלי, אז כשהמלחמה הזאת תיגמר, אם היא תיגמר, אבל כשהימים יחזרו לעצמם, ואני בטוחה שמתישהו הכל יחזור לעצמו, אני ממש רוצה גם להפוך את הערוץ שלי את האינסטגרם שלי לאינסטגרם שהוא פשוט באמת מראה את הצדדים היפים של ישראל, בין אם זה תיירות ודברים כאלה, פשוט לספר כזה את הסיפור הישראלי. אז האם זה אומר שאני לא אדבר יותר על איפור או אופנה או אוכל או דברים אחרים? כנראה שאני אחזור לדבר על הדברים האלה, אבל
אני לא יודעת אם זה יהיה כאילו מספר אחד. זאת אומרת, אני לא יודעת אם אני אגדיר את עצמי יוצרת תוכן בתחום הביוטי יותר, כאילו. יכול להיות שאני, לא יודעת, אנחנו נצטרך להמציא ז'אנר. יוצרת תוכן בתחום הציונות. אני מרגישה שהזדקנתי בחודשיים האחרונים. אני מרגישה שנהיו לי כמטוטים וסקיות מתחת לעיניים. בקטע מטורף. אני מרגישה שהגוף שלי הזדקן, כי כל דבר שאני עושה אני כזה, אוי, איי, אגב. כי באמת הסטרס הזה משפיע, הוא משפיע. מכירים את זה שאתם מרגישים מכוערים? אתם יודעים על מה אני מכוונת? כאילו, אני יודעת, נגיד אני מסתכלת במראה, אני יודעת שאני נראית כאילו די כמו תמיד, אבל משהו בתחושה שלי, כאילו אני מרגישה מכוערת, you know what I mean? זה בגלל שאין לי את השמחת חיים שבדרך כלל יש לי. כן, בשפתיים אני שמה עדיין את העיפרון הזה של rare, אנחנו לא ממש הבנו אם כן לתמוך בה או לא לתמוך בה, אבל בכל מקרה מוצרים שכבר יש לי בבית אני אשתמש בהם, ואין מה לעשות, האפרונות שלה ממש טובים. אגב, האיפור הזה, כאילו איך שאני מתאפרת עכשיו, זה די האיפור שאני עושה כל יום בזמן האחרון. עשיתי את זה עם הפלט הצלליות שלי, די טיווי, שמה כזה של מק. וואו, זה היה חופרת ומתאפרת הכי עצוב שעשיתי בחיים שלי, אני חושבת. בוא נשים עוד ברונזר, אולי אם נשים עוד ברונזר נהיה יותר מאושרים. לא יודעת, אני מרגישה מוזר, מרגיש לי מוזר, זה מרגיש לי כאילו לא קשור למציאות לשבת ולעשות את הדבר הזה. אז ניסיתי, באמת שניסיתי, מתלבטת אם לעלות בכלל את הסרטון הזה. אני אעלה אותו, אני אעלה אותו, אתם יודעים מה? כי אלה החיים, אני חייבת, אני לא רוצה להעלות את הסרטון הזה, כי אני יודעת שזה ממש לא משדר את מה שאני רוצה לשדר, אבל אני חושבת שזה גם חשוב להראות לכם את האמת, ואת האמת מאחורי המצלמה, ושתבינו שגם אם אתם מרגישים כמו שאני מרגישה, זה בסדר, כי כולנו מרגישים ככה. אז אני אעלה את זה, אני אוהבת אתכם, לא יודעת מתי אני אפגש בפעם הבאה, אבל אנחנו ניפגש.